הרכבת התחתית של מדריד הבוקר. אומייגאד. לחץ וחרדה כשליטרים רבים של מים מצליחים לחדור אל קרון המטרו, ולא רק שם, סופת דנה הטביעה את מדריד. Hay agua por todas partes, se sigue acumulando en calles. Sigue inundando casas y sótanos de varios municipios madrileños. Muchos de ellos son inaccesibles por carretera. ביממה האחרונה, הסופה החריגה פוקטת חלקים נרחבים ממזרחה ודרומה של ספרד. כבישים הפכו לנהרות בוץ. רכבים נשטפו עם הזרם. באלפי בתים הורגשה נחת זרועה של הסופה. בבית הזה, שבאחת השכונות המוזנחות של מדריד, קמו הלילה אל תוך צונאמי. ני לה פוליציה, ני לו בומברו. Se ha llevado la valla. Se ha llevado la valla, se han llevado los coches. כמה שעות לפני כן, זה הצליל שבקע ממכשירי הטלפון של כל תושבי המחוז, מלווה בהודעה שגרמה לכולם להבין, מדריד נסגרת. ביקשו לא לנסוע במכוניות אם לא חייבים, לא לצאת מהבתים, נסגרו מוזיאונים וחנויות. נסגרו כל האירועי התרבות, אנחנו היינו אמורים ללכת למשחק כדורגל, המשחק כדורגל נדחה. הרשויות מדווחות על שני הרוגים ומספר נעדרים, כוחות החילוץ טיפלו ביותר מאלף קריאות בתוך שעות ספורות. Se actuó con contundencia a lo largo de ayer. ante una alerta que nunca se había visto de esta magnitud por inundaciones en la Comunidad de Madrid. גשמי קיץ הם אינם דבר חריג בספרד, אבל כך לא נראה קיץ ספרדי. עם בצורת וחום קיצוני, החשש הוא שגם סופות כאלה יהפכו לשגרה החדשה.